אנחנו נמצאים בשבוע אופנה. נראה שקצת השיח היום הוא לטובת הסכסוך המדובר של ביבי נתניהו ורותם סלע. אוי, לא. לפעמים לא צריך להיכנס לפוליטיקה, כי בסוף תמיד נופלים, זה לא יאומן. אין לי דעה, אני לא מבינה בכלל מה הקשר. לא. לא, היא לא פה. מה, היא לא פה? למה היא לא פה? אני שמעתי על זה, אני לא מעורה בפרטים, ואני שונאת פוליטיקה. הבת של חבר הכנסת שונאת. אני באמת לא יודעת על מה העניין. אם עוד פעם אני אשמע מישהו מנסה להשתיק את רותם סלע, רושם סלע, אני אבוא אליו בפרצוף, אני אגיד לו שעד אב, מותר לה להגיד מה שבא שלה להגיד. הם זוג נפלא, הם זוג נפלא. בשורה התחתונה אני חושבת שרותם עשה מעשה מאוד מאוד אמיץ. שמע, שניהם ידידים שלי, שניהם אני מכבד. אני לא שלמה ארצי ולא אהוד מנור. אני לא אייל גולן. כל אחד במדינת ישראל יכול להגיד מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה. הלוואי שהייתי יודע, באתי לפה באתי לפה לייצג אופנה, לראות מה קורה. אל תחבו לי תשתיות, כל הדברים מסביב הם לא מעניינים. איזה כיף פה. כל בן אדם זכותו להגיד את דעתו. לכן להימנע פוליטיקה אם אתה לא רוצה לקבל על הראש. יש עולם שלהם שהוא עולם פוליטי שהוא לא קשור לא אליי. ולא למה שקורה פה הערב, אז אני ממש לא מתכוונת... אבל כאדם מוכר כאילו, נורא רוצים לשמוע את דעתך גם. אני לא פוליטיקאית, אז אני באמת לא נכנסת לזה. זה נראה לך לגיטימי שהיום, 2019, סלבס מפחדים להגיד את דעתם הפוליטית? אתה יודע שהיום יש לי גדעון אוברזון, הוא מסיים את התצוגה האחרונה שלו בחיים. אתה מאמין? אתה לא חושב שזה יותר מה? אני באמת שואל אותך, למה סלבס מפחדים להגיד את דעתם הפוליטית? תראה מה שעשו לרותם סלע. אתה יודע, כל אחד עושה את השיקולים שלו, ואני מכבדת את השיקולים, באמת. כל אחד... אני לא מתייחסת לזה עכשיו, אני באתי כאן לשבור אופנה. הרבה סלבס נורא מתחמקים מזה, למה? לא מתחמקים מזה. היא אמרה את מה שיש להגיד, וביבי אמר מה יש לו להגיד, ואני חושבת שתראיינו אותם ותשמעו מה יש להם לומר אחד לשני. מה יש לפחד? אני לא יודע, אני באמת שואל. תשאל את מי שמפחד, אני אמרת, עכשיו בואו נדבר על פשן. עוד חודש בחירות, למי את מצביעה? אני בטח לא אספר לך. אני באמצע ראיון, הוא אכל לי את הראש מאחורה. אני לא מפחד, אבל כל אחד אומר את דעתו. אני חושבת שהם מפחדים בשביל לאבד קהל. חודש בחירות, מי יצא מה בקהל? וואו, אני באמת באמת לא יודעת עדיין. נראה לי שזה obvious, ראש הממשלה שלנו, כמה הוא עושה למען המדינה, כמה הוא מצליח, לאן הוא הביא אותנו, ולאן עוד אפשר להגיע, השמיים הם הגבול. אני לא מצביעה שום דבר. מה זה לא מצביעה? סונת פוליטיקה. אבא יחס. אבא יחס. אבא יחס עליי עוד הרבה דברים שקרו. אז עוד דבר, נו שוין. אני אין לי זכות הצבעה. למה? למה לקחו לי את הפספורט? חושבים שאני טרוריסטית. לא, הם פוחדים שאני אתן את הקול שלי לערבים. אתם מפחדים פה מערבים. כל המדינה פה משוגעים. בוא נעשה ניסיון, אם אני עכשיו אצרח. יתבח אל יהוד, הוא רוצה לראות מה יקרה? נראה לי שמישהו יקפוץ עליי. אני אף פעם לא אמרתי למי הצבעתי. אני לא בוחרת צד, אני בוחרת כשאני בוחרת, אבל אני לא אומרת לאף אחד מה אני בוחרת. לא פה ולא בארצות הברית. כקונסול, אני מעולם לא אמרתי למי הצבעתי. לי אסור, כדיפלומט, זה לא מכובד. מה, רותם סלע עושה פוליטיקה עכשיו? רותם סלע דיברה על... בסדר, נו, מה, היא צריכה להצטער על כל מה שהיא אומרת, תגיד לי, מה, על כל נו צריך להתנצל? רותם סלע, זכותה להגיד מה שהיא רוצה, וביבי, לא פרייר.